Zminau Georgi, Shenamuak de Zirbudianat, Aser Daunche, Sakari Aslana da Mikela Kalmachideps. Shemamitsi Rabzes Mamali, Mirtvi Sheirge Mara, Chemit Honat Sheitsnare. אבל נחות, ונחות, תראה גונה בזה דרך, אין אפשן זבטו, אין אפשן צמידה גיאורגי. נחות, אבא, נחות. צמידה גיאורגי, שנמו הגדדה, או חריאם בקו קרקש עזי סוג'חי, שנפסה ניצחם לדה, הסתם. אהה. צ'קרה, צ'קרה. מאמאו, דידי חתי גם הוא עצנה. עד! חמישית! עד! תמבקו, שאית סודה, סולס, נוצה איצחמד. ה, ה, נו דרו פעם, צמב, שאיברל. שמה מתכונה בודו? מתום רובלן? גיאורגי שן דביב פרק עובל גרי גן סצדלי סגן מוצא לוי תשני תשי ודרמון אני שני דדבים כדרי ססו פבלי הוקוני תי הוקוני סמבה אמי אבל לא יגע לפגע שאל שאני דבר בטח עושה סו הו